היי, איזה היי מלאכותי יצא לי עכשיו. אם אתם טועים לעצמכם למה אני במטבח, תכלס, אין באמת סיבה, פשוט אני בדירה משלי, אז סוף סוף אני יכולה לצלם איפה שבא לי. אם אתם רוצים שאני אצלם סרטונים שאני מנסה לבשל, תכתבו לי בתגובות. אין פואנטה, תרקדו. מתחילים. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז בסרטון של היום, אחרי מיליון שנה, סוף סוף אני הולכת לנסות אביזרים מוזרים. יאללה, בוא נתחיל. טוב, אז ברוכים הבאים למקלחת שלי. אגב, למי שלא יודע, יש לי עוד ערוץ שהוא ערוץ ולוגים, שאני בעצם מראה את כל המעבר דירה שלי, החיים המשעממים שלי. אז בואו, בדיוק הגענו ל-100,000 רשומים, שזה מטורף. אני פשוט אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה אם בא לכם להירשם. אז הדבר הראשון שאני הולכת לנסות זה האביזר הזה. זה נראה כמו מסכה, לא מסכה נגד הקורונה. זה לא תחפושת, זה לטיפוח אור הפנים, כן. אז מחברת קוסמטיקה שקוראים לה דרמגלם, קוראים לזה טיים משין, מה? מכונת זמן? הבנתי. זה כאילו הופך את האור פנים שלנו ליותר צעירים, זה כאילו מחזיר אותי למיכל בת ה-18 שפתחה ערוץ יוטיוב. איך פותחים את זה? זה לא נפתח. תיפתח! נו מה? אופלה! יש! אז בגלל שידעתי שהאביזר הזה לפנים, אז לכבוד זה לא התאפרתי. מה זה? מה יש לי פה? עקץ אותי משהו? יש לי את המסכה עצמה שנראית סופר מוזר. זה כמו רובוט. פה זה כאילו כל הלדים. אוי, יש פה משקפיים. יואו, אני לא רואה כלום. אני רואה מסך שחור. אז יש פה בעצם חיבור קטן, ואני מכניסה. איך אני מפעילה את זה? אומייגאד, איזה מגניב! יואו, אני מרגישה כמו בדיסקו! פה יש את הכפתור שבשנייה שאני לוחצת עליו יש אור. שטפתי פנים, צריך לעשות את זה על פנים נקיות. אז האור האדום שהיה מטפל באנטי אייג'ינג. אוי, זה מעולה, כי אני כל כך זקנה, אני כבר בת 26 עוד שנייה. אומייגאד, אני כן רואה מלא אור אדום. אז עכשיו אני צריכה להישאר עם זה במשך 10 דקות, אבל איך אני אראה אם זה עובד או לא? אני לא מרגישה שזה עושה משהו לאור הפנים שלי כרגע. איך אני אדע אם המצלמה עובדת בכלל? לכל מי ששאל איפה בני, הנה הוא. לא ללקק, לא. לא ללקק. בני, די. אוי, לא, אור הזרקורים. רגע, זה מצלם? יואו! אני עד עכשיו הייתי לכיוון השני. איזה מטומטמת אני. ווי! אוו! שלום לכדור הארץ. אנחנו כאן מהגלקסיה. אנחנו רוצים להשתלט עליכם. זה התקבע! כנראה שעברו 10 דקות! אוי, זה גאוני! וואו, עכשיו אני מרגישה כאילו לא ראיתי אור יום מעולם. האור הכחול זה לטיפול אנטי-בקטריאלי, זה מחסל פצעונים! יש גם את האור הכתום, מסייע בהתחדשות התאים למראה אור זוהר ומלא חיוניות. בוא נראה אם זה עשה לי משהו לאור הפנים. האם אני נראית בת 16? האם הקמטים שהיו לי ירדו? אני נראית אותו דבר ביוטיוב כבר 7 שנים. נראה לי אני יוטיוברת הוותיקה היחידה שלא עשתה גלו-אפ. עשיתי גלו-דאון. תראו מה זה. מסתבר שצריך להשתמש בו לפחות 2-3 בשבוע כדי לראות תוצאות. עדכונים בסטורי באינסטגרם! ייי! בואו! בואו נעבור למוצר הבא. הדבר הזה מחברה שקוראים לה אמקירי ויז'ואל פרייגרנס. זה אמור להיות קעקוע, אבל לא סתם קעקוע, כי אני לא מעוניינת לעשות קעקועים אמיתיים. זה קעקוע זמני, זה נשאר לכמה ימים, שבוע, שבועיים. יש לנו בעצם את הבקבוקון, איתו אנחנו עושים את הקעקוע. אני יכולה לבחור איזה קעקוע בא לי לעשות, יש פה כל מיני צורות. בא לי משהו מצחיק. בואו נתחיל קודם מקעקוע קטן. בואו נעשה את הקקטוס הקטן הזה. אני מוציאה את המדבקה, נגיד בא לי כאן, בצרחת ולשקשק. אתם רואים מה שאני רואה? זה בצבע אפור, זה לא שחור. מה זה? יש לי זרח של בוסם. אוי, לא. אוי, לכלכתי את עצמי. זה ממש קשה לצבוע לעצמי, אני ממליצה לכם לעזר במישהו. אז אני צריכה להוריד את המדבקה, ו... אומייגאד, איזה מגניב!
מגניב. רגע, זה אומר שעכשיו במשך כמה ימים הולך להיות לי קעקוע של קקטוס על היד? מזל שאנחנו בסגר, ככה אני לא צריכה להסביר לאנשים. למה יש לך קעקוע של קקטוס? יש לזה משמעות מאוד מאוד עמוקה, אני לא יכולה לספר לכם, זה מאוד אישי. אסור לגעת בזה במשך 15 דקות, אז בוא נעשה בינתיים את הקעקוע הבא שלנו. שכחתי איך קוראים לחיה הזאת. אני אחפש בגוגל, שאמא שלי לא תכעס עליי. למה את אומרת שטויות? סתם, תבדקי בגוגל. אוקיי, זה דומה לחסידה. זה גם דומה לבת יענה. מה זה? אולי אני אעשה את זה כאן. וואי, אני נראית כזאת גנגסטרית. אני לא מאמינה שאני הולכת לעשות את זה. אני מרגישה כמו ילדה בכיתה א', אומייגאד. אוקיי, בסדר. בגלל שממש משעמם לי, בוא נוסיף גם לב. הופלה. ונצבע את זה. בוא נוריד את זה. זה נראה כמו קקי עם כנפיים. זה נראה כמו כתר מרחוק, נכון? בא לי לעשות גם את הקעקוע הזה של הפרחים. אני מקווה שאם אני לא אוהב את זה, אני אצליח להוריד את זה. יואו! זה יצא ממש יפה! צבעתי את זה גרוע, אבל לפחות זה נראה כמו פרחים. אני מרגישה כזה... איזה מזל שזה לא לנצח! יבש, אבל עדיין מרגישים את החומר. לא משאיר סימן. כל התהליך עובד כמו ששמתם לב. האם זה יישאר להרבה זמן? אני אגיד לכם בסטורי באינסטגרם שלי אם זה עובד או לא. אני כאילו פוחדת להוריד את החולצה ושזה ילכלך אותה. כי זה המרד שלי, לא בא לי ללכלך אותו. קישור בתיבת מדע למטה למי שרוצה לרכוש אותו. כן, אני מקדמת את עצמי, תזרמו. אומייגאד, זה לא השאיר סימן. אני לא מאמינה שיש לי קעקוע, ההורים שלי הרגו אותי. מה את אומרת על הקעקוע החדש שלי? מיכל, אם זה קעקוע, לא מדברת איתך יותר, אל תדברי איתי, זה דוחה. תראי, עשיתי עוד קעקועים. אוי, זה חמוד, אבל לא כקעקוע, אלא זה יפה על השירותים, על הדלת של הקיר, למה על הגוף? עשיתי גם קקטוס. אני עושה את זה ביוגה, את התנועה הזאת. קקטוס, ככה עם הידיים, הצדדים, זה ביוגה, כן, כן, תסתכלי בסרטונים. טוב, ברור לך שזה לא אמיתי, נכון? אני לא הייתי צריכה להגיד לך את זה אפילו. אז יש לך בשבילי אחד כזה? אמא, תגידי, זה חסידה, נכון? או בת יענה? פלמינגו, פלמינגו. אומייגאד, זה פלמינגו. תסתכלי בגוגל, פלמינגו. אני עד עכשיו אמרתי בת יענה, חסידה. סליחה, איזה ילדות השוקה הייתה לך. לקחנו אותך לספארי ולגן הציפורים ולקופים ובן ימל. בסדר, אני שכחתי. תודה רבה שהיית חלק מהערוץ יוטיוב שלי. להתראות. ביי, חג שמח, שנה טובה. זה היה ברור לי שאמא שלי לא תקנה את זה. מעניין אם ניקיטה יאהב את זה. ניקיטה חזר עכשיו מהעבודה, תעצום עיניים. מה אתה אומר על הקעקועים שעשיתי? מהמם. נכון, מהמם. וואו, אין לי מילים. זה נראה מזעזע. זה עם משמעות, נכון? לגמרי, וואו. זה בעצם מסמל אהבה, זה מסמל חיים, וזה מסמל נשימה. קיצר, רוצה אני אעשה לך גם? אני, את יודעת מה? לא. ניקיטה מנסה את המסכה, והוא נראה כאילו הוא משחק במשחק מחשב. אוקיי, חברים, הגענו להגרלה סוף סוף. אז אני ואתר שוגיז מגרילים לכם כמה דברים ממש שווים. אני אראה לכם מה אנחנו מגרילים. זה מה שעשיתי לאבא שלי, נראה לי שהוא מה זה יואב. אז כמו שאתם רואים, זאת מסיכת בד, ויש פה את הפרצופים של אמא שלי, כאילו שהיא וונדר וומן. אז חשבתי שזה יכול להיות ממש מצחיק שאבא שלי ישים מסיכת בד של הפנים של אמא שלי. כמובן שהזוכה שיקבל את כל הדברים שכאן, יקבל את זה עם הפנים שהוא בוחר. זה יכול להיות או הפנים שלו, או הפנים של מי שבא לו. הדבר הבא, יומן, אפשר לרשום פה תאריכים. זאת אני ואחותי ענבל כשהיינו קטנות. זה במיוחד לאמא שלי, כי אני יודעת שהיא ממש תאהב את זה. ומה שמיוחד במחברת הזאת, זה שזה פייטים מתחלפים. איזה מגניב. הדבר הבא שתקבלו, זה בעצם מגן לסוג פלאפון שלכם, וזה עשיתי לאחותי סיוון. אז יש כאן את האחיות התאומות של יעל וסיוון כשהן היו תינוקות. לה יש גלקסי, אבל יש להם מגנים לכל מיני סוגי פלאפונים. המתנה הבאה שתקבלו, אז אחותי יעל ממש אוהבת את סטיץ', אז עכשיו יש לה כובע סטיץ'. אתם תקבלו מגבת חוף ים. אז כאן יש את אחותי ענבל. והפרס האחרון בהגרלה זה משהו בשבילך. או, אני זכיתי בהגרלה. לא, אתה לא זכית, הם גם יזכו בכזה. זה בן? כן!
פייטים מתחלפים, חברים. ואז אתה יכול להחזיר את דני. תיק כזה שאפשר ללכת איתו לים. שיהיה לכם בהצלחה, חברים. בחוקים להגרלה עם שוגי, זה דבר ראשון להירשם לערוץ שלי. אני רוצה בסופו של דבר שמי שיזכה בזה יהיה אחד הרשומים שלי. לעשות לייק לסרטון הזה, להגיב לי בתגובות למטה שאתם משתתפים בהגרלה ומה הצבע הכי אהוב עליכם. אז משום שלשוגיז יש עמוד באינסטגרם, אז ההגרלה הזאת היא גם באינסטגרם, אז צריך גם לעקוב אחריי ואחרי שוגיז באינסטגרם. אז זה מתי שההגרלה תיסגר, ואני אצמיד את התגובה של הזוכה בתגובות בסרטון הזה, ואני אכריז עליו בסטורי שלי באינסטגרם. אתם יכולים להגיד כמה תגובות שאתם רוצים, אחת, מאה, זה לא באמת משנה. בסופו של דבר זה נבחר אקראי, לא אני בוחרת את זה, ורק מישהו אחד יזכה. אז זהו, בהצלחה חברים. אני אשים לכם גם את כל החוקים בתיבת מידע למטה. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!